הוא אחד האנשים העשירים בעולם, ועומד בראש החברה אולי הכי מדוברת היום. לפחות נכון לרגעים אלה. זאת חברה ששווה, מוכנים לזה? 2 טריליון דולר. טריליון, אוקיי? כדי להמחיש, 2 טריליון זה אומר 2 מיליון מיליונים. רוב האנשים לא יודעים שבשנת 1996, אותה חברה בדיוק הייתה קרובה לפשיטת רגל. אז לפני כחודש, ג'נסן וואנג, או וואנג, כפי שאני אומר את השם שלו נכון, שהוא בעצם מייסד ומנכ"ל NVIDIA, עמד מול סטודנטים באוקספורד ונתן להם מתכון להצלחה. יש תכונה אחת הכרחית כדי להצליח. זה מה שהוא אמר להם. אז על התכונה הזו, בואו, נראה לי שהוא מבין דבר או שניים, על התכונה הספציפית הזאת, אנחנו נדבר בהרחבה בפרק הזה. אז מהי התכונה הזו? מוכנים לזה? יכולת התאוששות. הצעד הבא בהתפתחות אישית עם תמיר סטפר. הצעד הבא עם תמיר סטפר. ברוכים הבאים חברים לפרק 25 של הצעד הבא בהתפתחות האישית שלכם. כן, קשה שלא לשים לב שיש לנו פתיח חדש שמכניס אותנו לאווירה הנכונה כדי לקחת את הצעד הבא. ולמי שמצטרף אלינו רק עכשיו, אשתף אותו או אותה, שאני תמיר סטפר, מטפל מאסטר NLP וטראומה ומרצה מצד אחד, ומהצד השני, אמן במה ופרפורמר ב-15 שנים האחרונות, שמאמין שאין סיבה להגביל את עצמנו בחיים, ואנחנו כאן כדי להגשים כל מה שרק נרצה. ואולי זה מה שהוביל אותי לפתח אובססיה, לפתור אתגרים קשים ומסובכים, אתגרים מנטליים ורגשיים. ובפודקאסט הזה אנחנו לוקחים את האתגרים האלה, מפרקים אותם לגורמים, מבינים אותם לעומק, ויוצאים תמיד עם כלים פרקטיים ליישם בשטח ולשדרג את היכולות שלנו. אז כאן, חברים, אנחנו לוקחים ביחד את הצעד הבא בהתפתחות האישית שלנו, בפרק מספר 25, שבו אנחנו נגלה... מה נגלה? מה הקשר בין מתאגרפים מקצועיים לאנשי עסקים מנוסים? מה מעכב אותנו אחרי נפילה לחזור חזרה ולחזור מהר למשחק? איך אפשר להפוך כישלונות מרים להתנסויות שבונות חוסן נפשי? או בקיצור, איך אפשר לייצר יכולת טובה להתאושש אחרי שקיבלנו מכה קפה של החיים ולחזור חזקים וחכמים יותר? אז אם אתם מוכנים להתחיל, נראה לי אפשר להתחיל. טוב, אז פתחנו עם המילים של ג'נסן וואנג, מייסד ומנכ"ל NVIDIA, בעשורים האחרונים, כבר 3 עשורים שהוא מוביל את החברה המטורפת הזו. למי שלא מכיר, NVIDIA היא חברת שבבים שבעבר הייתה מוכרת בעיקר כמפתחת כרטיסים גרפיים למחשבים, עסק רווחי בפני עצמו, ובשנים האחרונות היא נכנסה לעולם השבבים של ה-AI. זאת אומרת שזה הפך אותה, אתם יכולים לנחש, לאחת החברות עם השווי שוק בין הגדולים בעולם. שווי שוק זה אומר, אתם יודעים, שווי שוק נמדד הרבה פעמים לפי ערך המניה וכמה מניות יש וכאלה, אז לפעמים הוא קצת זז, אבל הם ככה עומדים יציב בתקופה האחרונה כאחת החברות עם השווי הכי גדול בעולם. אז הוא שם, ג'נסן עמד מול הסטודנטים באוקספורד, כך לפחות לפי הכתבה שפורסמה בגלובס, ופתח במילים, בלי כאב אין הישגים. אני מניח שזה התרגום העברי של no pain, no gain. עכשיו זה משפט מאוד מוכר מעולם הספורט, שמקשר בין כאב להישג. והוא בעצם שם פוקוס מאוד גדול ומשמעותי על זה שאי אפשר להגיע להישגים, בלי כאב, או אפילו יותר נכון, בלי הקרבה מסוימת. אחד הסטודנטים שם, הוא שאל אותו, איך אפשר להגביר את סיכויי ההצלחה שלנו? אתם יודעים, סטודנטים מאוד הישגיים, אוקספורד. ולשאלה הזו הוא ענה, גדולה היא לא אינטליגנציה, היא מגיעה מאופי, ואופי לא מתגבש אצל אנשים חכמים, אלא אצל אנשים שחוו סבל. מעניין, והדברים שהוא אמר מאוד מעניינים, כי הם סותרים משהו מהותי ובסיסי בתפיסה שלנו כאן בעולם, או לפחות בעולם המערבי. אם תשאלו, אתם יודעים, אנשים מתרבויות אחרות, מתרבויות המזרח, הם התייחסו לנושא של כאב בצורה מאוד מאוד שונה.
אז אצלנו בעולם המערבי, התפיסה היא שסבל הוא דבר רע, שצריכים להימנע מסבל, כי סבל הוא לא נעים, הוא כואב, הוא עצוב, הוא מבאס, הוא מתסכל. אתם יודעים מה, נניח שהוא כל אלה, כי סבל הוא באמת, הוא לא דבר שהוא כיף. האם אנחנו צריכים להימנע ממנו? וזה משהו מעניין, במיוחד כשזה מגיע מאחד האנשים שבאמת הוביל את אחת החברות הכי גדולות בעולם, וחווה הרבה מכות. אז בואו רגע ניכנס שנייה קצת למכות, אוקיי? אתם יודעים, אנחנו גם בתקופה שהעם שלנו מקבל די הרבה מכות, אבל כל הזמן bounce back, נכון? כי אתם יודעים, אין לנו יותר מדי ברירה, ואנחנו חוזרים מחוזקים. אז בואו ניקח את זה לעולם שבו סופגים הרבה מכות. אחד הציטוטים הכי מוכרים בעולם האגרוף, הגיע דווקא מזה ששיחק מתאגרף, אולי היה באמת מתאגרף, הוא שיחק מתאגרף, הוא גם הפך לכנראה סוג של מתאגרף שם, בסרט רוקי. ומדובר כמובן בסילבסטר סטלון, סרט די ישן, סורי, אני קצת זקן, אבל הוא סיכם את זה מאוד מאוד יפה, משפט מדהים, הוא אומר ככה, אני אעשה את זה פשוט במילים שלי, לא בחיקוי שלו. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life, but it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. אז כמה מכות אתם מסוגלים לקבל ועדיין להמשיך קדימה? בדוקו על סילבסטר סטלון, ששיחק שם את רוקי, הוא מספר איך אף אחד לא רצה לתת לו תפקיד. ממש. זה הגיע לרמה שהוא החליט לכתוב את התסריט שהוא רוצה לשחק בו, כי פשוט אף אחד לא רצה ללהק אותו לאף סרט אחר. אז המכות האלה שהוא חוטף בסרט רוקי הם כלום, תכלס, לעומת המכות שהוא קיבל בחיים. אבל אז אתם תבואו ואתם תגידו לי, תקשיב, זה סרט. אז בואו נדבר על החיים האמיתיים, בואו נדבר על אחד המתאגרפים הכי גדולים ever, שהוא מייק טייסון. והמשפט המוכר שלו, וגם משפט יפה, לכל אחד יש תוכנית עד שהוא מקבל אגרוף בפרצוף. וזה בדיוק העניין. אז בואו נסתכל רגע על יום שלנו. יש לנו מחשבות, תוכניות, אסטרטגיות, אתם יודעים מה אנחנו רוצים שיקרה, מה אנחנו רוצים להרגיש, איפה אנחנו רוצים להיות עוד חודש, עוד שנה, עוד 5 שנים אפילו. והכל עובד טוב, עד שאנחנו מקבלים את האגרוף הזה, המכה הזו. עכשיו, לפעמים המכה חלשה, ולפעמים זאת כף המצלצלת. וזה מה שקרה לאותו מייסד ומלכה על NVIDIA, ג'נסן, ב-1993 הוא ייסד את החברה, ו3 שנים אחרי זה הוא הגיע למצב שהם כמעט פשטו רגל, הוא היה צריך לפטר חצי מהעובדים של החברה. בואו נחזור למדינה שלנו, מדינת ישראל לסטארט-אפים, אומת הסטארט-אפ, נכון? הסטארט-אפ ניישן. אתם יודעים מה הסיכוי שהסטארט-אפ שלכם יצליח? הסיכוי הוא 4%. זאת אומרת שעל כל 100 סטארט-אפים כאלה שהושקעו בהם זמן, אנרגיה, כסף, הרבה כסף לפעמים, רק 4 הצליחו להתקדם הלאה ולא להיכשל. אבל זה מעניין כי גם בעולם הסטארט-אפים, הם יודעים שהרבה פעמים הסטארט-אפ הראשון שלך הוא לא זה שמצליח, והם עדיין ממשיכים לעשות את זה. אגב, פודקאסטים, אוקיי? מכירים, נכון? את רוב הפודקאסטים אתם לא מכירים. למה? כי רוב הפודקאסטים, עוד נתון סטטיסטי מעניין, אתם יודעים, אני אוהב לחקור, וגם לפני שהתחלתי את הפודקאסט הזה, אמרתי, בוא נראה רגע מה קורה בעולם, מה עושים, איך, אתם יודעים, מה קורה. וגיליתי סטטיסטיקה מעניינת, שרוב הפודקאסטים מפסיקים לשדר, אחרי הפרק השמיני. זאת אומרת, חלק מפסיקים לפני, בפרק השני, רביעי, שביעי, אבל רוב הפודקאסטים לא עוברים את הפרק השמיני. אחרי זה פשוט נגמר להם הזמן, או האנרגיה, אולי גם הכסף, צריכים תקציב לדברים האלה. אז מה קורה לכל הנכשלים? כלומר, רוב האנשים נכשלים, אבל לא רוב האנשים נכשלים בחיים. אז מה קורה לכל אלה שחוו את החוויה הזאת של כישלון מאוד מאוד גדול? מה נהיה מהם? מה הם למדו על החיים? מה הם חושבים על הזמן שהשקיעו? בואו לא נדבר עליהם, בואו נדבר עליכם. אני אשאל אתכם, כשאתם מנסים ונכשלים, ושוב מנסים, ונכשלים שוב, ושוב מנסים, ונכשלים, מה אתם עושים? מה אתם לומדים על החיים? אם הייתם מתאגרפים, אוקיי? בואו נניח ככה בשביל הקטע, מכניס אתכם עכשיו לזירת אגרוף, באימון הראשון, אתם יודעים מה היו עושים?
היו מכינים אתכם לקבל הרבה הרבה מכות. ומבחינתכם זה אולי נראה הגיוני, כי אתם יודעים, נכנסתם לזירה, לזירת אגרוף. אבל אין כל כך הבדל גם כשנכנסים לעסק חדש, ליוזמה חדשה, אפילו לקשר חדש, למערכת יחסים חדשה. אף אחד לא בא ואומר לנו, חברים, נכנסתם לזירה הזו, לזירת העסקים, לזירת היוזמות, לזירת הזוגיות. אף אחד לא בא ואומר לנו, תתכונני, אתם הולכים לקבל הרבה מכות בדרך. לא יודע, לי לא עשו את השיחה הזאת עם רוב הדברים שעשיתי. וקצת חבל, לא? כאילו, זה יותר פשוט אם זה היה פשוט ככה. מצד שני, אני לא בטוח. כי אם הדבר הזה שהשגתם, אוקיי, קחו נגיד, דבר שאתם מאוד גאים בו שהשגתם בחיים, ולא סתם גאים בו, גם השקעתם הרבה כדי להשיג אותו, כדי להגיע לשם. והייתי מגיע לכם בתחילת הדרך, והייתי אומר לכם, תקשיבו, זה הולך להיות קשה, אתם הולכים לקבל הרבה הרבה מכות. אתם רוצים לעשות את זה? הרבה אנשים היו אומרים לא. כי אתם, כמו כולנו, רובנו, מהפחד, לא היינו מנסים. והדגש פה הוא באמת על רובנו, כלומר, כולנו היינו מרגישים אולי איזה פחד, אבל לא כולם היו נותנים לפחד הזה לנהל אותם. הפחד מהמכות, מהכאב, מהסבל. ולכן בהרבה מקומות בחיים, מקומות שכבר השגנו בהם דבר או שניים, עולה המחשבה לפעמים, וואלה, מזל שלא ידעתי שזה כל כך קשה. אז אנחנו כאן ליישר קו, זה כל כך קשה, זה יהיה כואב, אבל זה בסדר גמור. למה זה בסדר גמור? למה צריכים להסתכל על הסבל ולכאב ולהגיד, זה תקין, זה בסדר גמור? תסתכלו רגע על האתגרים הגדולים שלכם בחיים. שרדתם אותם, נכון? בגבורה כנראה. אחרת לא הייתם, ממש כאן עכשיו. אז זו סיבה אחת. סיבה שנייה, לסבול את הכאב הזה. ולדעת שהוא הולך לקרות. זה שנייה רגע לעצוב, לשאול את עצמנו, איזה שיעורים לקחתם משם? למה זה הפך אתכם? למה הסבל הזה הפך אתכם? למה הכואב לי, אבל אני אמשיך בכל מקרה, הפך אתכם? ווינג אמר לסטודנטים, אחד היתרונות הגדולים שלי, זה שהציפיות מאוד נמוכות, הציפיות שלי מאוד נמוכות. והסיבה לכך היא שאנשים עם ציפיות גבוהות לא מוכנים ולא חוו כישלונות. למרבה הצער, אני ממשיך את מה שהוא אמר, יכולת התאוששות מהירה היא משמעותית כדי להצליח, אבל אי אפשר ללמד אותה. לכן כל מה שנותר לי לאחל לכם הוא סבל. אז בואו ניקח את העצה הזו, וברשותכם קצת נשפץ אותה, כדי שהיא תתאים לכולנו. למה? כי יש משהו טוב בלצפות. ציפיות גבוהות מייצרות לנו תחושה של התרגשות ומוטיבציה, וציפיות גבוהות עוזרות לנו לצאת לדרך. אז בואו נשים ציפיות גבוהות, ולצידן נשים גם הבנה שתהליכים גדולים לוקחים זמן ומולווים בהרבה כאב. כל כאב הוא שיעור, אין שיעור בלי כאב. אז זה קודם כל דבר שחשוב להבין, וחשוב גם להעריך אותו, ולהסתכל על השיעורים הטובים שלקחנו כתוצאה מהכאב הזה, כתוצאה מהקושי הזה. אבל גם אחרי שהבנו שכאב הוא משמעותי, יש עדיין כמה דברים שמעכבים אותנו כדי לחזור חזרה למשחק. אז בואו נעשה איזושהי רשימה חלקית כזאת, חלקית אבל ממצה, לאיך מתמודדים עם כל גורם מעכב כזה. אז במקום הראשון של מצד הכאבים וכישלונות, עולה השאלה, כשאנחנו נכשלים, מה זה אומר עליי? מה זה אומר עליי? וההפרדה הזו שאנחנו שוכחים לעשות חלק גדול מהזמן, היא עולה מהר מדי וחזק מדי בזמן כישלונות. זאת אומרת, יותר נכון להגיד שאנחנו שוכחים להפריד בין הכישלון, או האי יכולת שלנו להצליח את מה שרצינו, להפריד בין זה לבין היכולות שלנו בצורה כללית. כלומר, הערך העצמי שלנו אפילו לגבי מי שאנחנו. תחשבו שכל פעם שהאוכל שלכם קצת נשרף או יצא פחות טוב, הייתם חושבים, טוב, אני לא יודע לבשל, אני לא יודעת לבשל. זהו, ועוזבים, פשוט בחיים לא מכינים לעצמכם יותר אוכל.
או כל פעם שבטעות קיבלתם מכה ממשהו שלא שמתם לב שנמצא בדרך, אוקיי, מכירים את זה, מקבלים את זה, מכה מעצבנת בזרת או בבוהן מהשולחן, שלא ראיתם כי מיהרתם או סתם לא שמתם לב, הייתם מבינים על עצמכם, טוב, אני מגושם, אני לא יודע ללכת. זהו, אני צריך להפסיק ללכת כשיש סביבה קצת צפופה. איפה הייתם היום? המחשבות האלה של מה זה אומר עליי, יכולות מאוד לעכב את החזרה שלנו למגרש, בדיוק מהסיבה הזו, כי פתאום הערך העצמי שלנו יורד. אז מה אנחנו עושים? אנחנו מפרידים בין האי הצלחה בפעולה, לבין אי הצלחה כללית שלנו כאנשים, ואנחנו מתמקדים במה שאנחנו רוצים להשיג. גורם מעכב שני, זה ניסיון לחזות את העתיד. אם אתם לא האורקל ממטריקס, שאגב, אני מזכיר את הסרט הזה די הרבה, מת על הסרט הזה, זה שם את האורקל, שלא תמיד יודעים למה היא חוזה את זה, או מה בדיוק היא חוזה, אבל היא הנביאה, אתם יודעים? אז אם אתם לא האורקל ממטריקס, או אתם לא יודעים לתקשר עם כוחות עליונים ברמה טובה, אל תנסו לחזות את העתיד, זה לא יעבוד. כשאתם חוזרים למגרש, אתם לא יודעים בדיוק מה הקבוצה השנייה תעשה, וכמה רוח תהיה שתוכל להזיז את הכדור, ואיך בדיוק הגוף שלכם יתפקד כשתתקרבו לשער, אתם לא יודעים כי זה פשוט עוד לא קרה. אז אל תנסו לחזות את העתיד, תפעלו בהווה. גורם מעכב נוסף, זה התמקדות בכישלונות העבר. כלומר, גם אם עברתם את משוכת מה זה אומר עליי, והבנתם שאין לכם יכולת לחזות את העתיד, יכול להיות שהמוח שלכם יתחיל לזמן לכם חוויות לא מוצלחות מהעבר. שזה טבעי מאוד, כי אתם יודעים, המוח שלכם מנסה להגן עליכם. מנסה להגן עליכם מכאב. אז אם חווינו כאב בעבר, הוא ינסה להגן עלינו מכאב עתידי. אז המשימה הזו של להגן עליכם, הרבה יותר חשובה לו מהמשימה הנוספת, שהיא להגשים את עצמכם. מה עושים? במקום מה יכול להשתבש, חושבים מה אנחנו יכולים להרוויח, וממקדים שם את האנרגיה. גורם מעכב נוסף, זה שאנחנו מקשיבים לדעות, פרשנויות וניסיון עבר של אחרים. זאת אומרת, שוואלה, לא היינו צריכים אפילו להיכשל חזק בעצמנו. היינו צריכים רק להקשיב לכישלונות של אחרים, והפחד כבר, אתם יודעים, מתעורר, והנה עוד רגע זה סביבנו, עוד רגע זה בחיים שלנו. אז ברור שיכול להיות שאתם תרצו להתייעץ עם אנשים אחרים, כדי לשמוע את הדעה שלהם, וזה לגיטימי, וזה אפילו חשוב. אז מתי זה הופך למשהו מעכב? כשהדעה שלהם מתערבבת עם הביטחון או הרצון שלכם להשיג את זה. אז קחו את המידע, תשתמשו בו בחוכמה, בצורה כמה שיותר רציונלית, בתור מידע חשוב שעוזר לכם להימנע מהבורות במגרש, כדי שלא תנקעו את הרגל. אבל מפה, ועד לא לעלות על המגרש, כי יש לכם חבר שניסה ולא הצליח, או ניסה ונפצע, וגמר ככה את כל העונה שם, פה זה כבר הופך להיות בעייתי. אז מה עושים? אנחנו מקשיבים, אנחנו אוספים מידע, אנחנו לא מקבלים החלטה מיידית, או נשאבים לזה רגשית. אנחנו משתמשים במידע הזה כמידע. והגבול הדין בין להקשיב בשביל מידע, להתחבר רגשית לפחדים של מישהו אחר. זה גם נורא קל, אתם יודעים. אז חשוב להיזהר מזה. ועוד גורם מעכב, זה שאלת השאלות. איך אני אדע שזה לא יקרה לי שוב? התשובה המהירה והעובדתית היא, אתם לא תדעו. אתם לא תדעו שזה לא יקרה לכם שוב, כי אני מזכיר לכם, אתם לא יכולים לחזות את העתיד. אבל התשובה היותר ריאלית, זה שאתם כנראה לא תעשו בדיוק את אותו הדבר. זאת אומרת, אתם ככל הנראה תנסו ללמוד משהו חדש על מה שהיה. אז בואו רגע נרגיע קצת את החשש. לפני שאתם חוזרים, אם אתם צריכים אפילו עוד ודאות לגבי שלא תעשו שוב את אותה טעות, קחו את הזמן, קחו רגע כמה רגעים, לא יותר, כמה רגעים, לשבת, לנתח מה היה, מה למדתם מזה, ורק אז תחזרו חזרה. זה לא ייתן לכם ודאות מלאה, אבל זה כן יוריד משמעותית את הסיכויים לקבל שוב מכה כזו, בצורה הזו, ובעוצמה כזו. אתם יודעים אגב, מה קורה לאלה שלא מוכנים לקחת את הסיכון, שזה יקרה להם שוב? גם אנחנו לא תמיד מוכנים לקחת את הסיכון הזה. אז מה קורה לנו?
אנחנו פורשים. ואם תפרשו, אני יכול להבטיח לכם שזה לא יקרה לכם שוב. אבל אז גם דברים אחרים לא יקרו לכם. אותו דבר שכל כך רציתם והתאמצתם בשבילו, גם לא יקרה. אז זה זמן טוב לשאול, האם לא עדיף להסתכן, במיוחד עכשיו עם ידיעה טובה יותר של ממה להיזהר, מאשר לוותר רק כדי לא להיפגע? זו שאלה שכבר אתם צריכים לענות עליה. לפעמים אנחנו בוחרים את זה אגב, ולפעמים אנחנו בוחרים את זה, ושתי הבחירות לגיטימיות, ואתם יודעים הכי טוב מה נכון לכם. אבל המודעות לזה, והבחירה המודעת, זה מה שעושה את ההבדל. אז תראו, בפרק 20, דיברנו על ניהול הרגשות והמחשבות והתגובה שלנו בזמן מלחמה. בפרק 21 נכנסנו לעומק של מה עושים עם רגשות כואבים, מבאסים ולא נעימים, ובפרק הקודם, פרק 24, עירכנו את אמיר איימץ, את המאסטר, האלוף, שהביא תובנות וכלים חשובים איך מתמודדים עם פחד מכישלון. מה הקשר בין כל אלה? שכל אלו הם דיברו על ההתמודדות עם השיעורים הכואבים החשובים בחיים שלנו. וככל שיהיו לנו יותר שיעורים כואבים ונדע להתמודד איתם יותר טוב, אנחנו נוכל לחזק את החוסן הנפשי. אז קודם כל אתם מוזמנים להעמיק בפרקים האלה, אם עוד לא יצא לכם להאזין או אפילו להאזין להם שוב, ואני נזכרתי בהם, בהקשר של הפרק הזה, כי אותו מנכ"ל ג'נסן וונג, ואני ממש מקווה שאני אומר את השם שלו טוב, אז בעשרות ישיבות בחברה שלו, בעצם היו כל כך הרבה ישיבות, אתם יודעים, בקושי הגדול הזה שהוא חווה כמה שנים אחרי שהוא פתח את החברה, שהראו לו שיש רק דרך אחת לחברה הזו, פשיטת רגל, תחשבו, הוא יושב עם טובי המומחים, אולי עוד לא טובי המומחים, אבל ישב עם יועצים פיננסיים, עם הרואי חשבון של החברה, בטח ביקשו גם עוד כל מיני חוות דעת, ואמרו, תקשיב, אתה הולך לכיוון של פשיטת רגל. ומה עושה בן אדם במצב כזה? איזה אווירה בכלל יש בחברה, אחרי שהוא פיטר חצי מהעובדים? מה הוא שומע מהקולגות שלו למקצוע? מה הוא קורא בתקשורת? אם בכלל מישהו טרח להזכיר אותם בעיתון באותה תקופה, ואם כן, זה היה כנראה רק בקונטקסט שלילי. אז זה מאוד מאוד קשה, ובואו רגע נחשוב, מה הוא צריך כדי להתמודד עם כל הדבר הזה, ולא להגיד, אוקיי, פשוט בואו נעזוב את זה, זה לא עבד. אז התשובה היא, כדי להתמודד עם הדברים האלה, אנחנו צריכים חוסן נפשי, הוא היה צריך את הסיבולת. זאת אומרת, הוא הגיע לסיטואציה הקשה הזו, כאשר כבר היו לו כלים מנטליים ורגשיים, שעזרו לו לעבור את זה. הוא לא קם בוקר אחד עם יכולות על. אתם יודעים, אפילו עכשיו, דיברתי בפרקים האחרונים לא מעט על חוסן נפשי. אנשים שהגיעו לכל הטירוף הזה של התקופה הזו, באמת המדינה שלנו עברה כל כך הרבה, עם כלים, כלומר כבר היו להם כלים של חוסן נפשי, ולא חוסר נפשי, היה להם את היכולת לעבור את זה בצורה טובה, בהרבה רמות אפילו למנוע טראומה עתידית. אז ככל שאתם תפתחו את היכולת הזאת שלכם, את היכולת הזאת לעמוד בכאב, את היכולת שלכם לפרש בצורה חדשה את הסבל, לפרש בצורה חדשה את הכישלון, וגם כשמגיעה הכאפה הזאת, להרגיש אותה ולקום ממנה, אתם תבנו יסודות שהם מספיק חזקים, באמת כמו בניין, שהיסודות שלו כל כך חזקים, שיכול לעבור את הסופות הכי קשות. מה קורה לבית שנבנה על יסודות ראויים? אתם יודעים, לא צריכים ללכת רחוק, תראו מה קרה במקומות שונים בעולם, תראו מה קרה בטורקיה. מה קרה לבתים שנבנו בצורה שהיא לא מספיק חזקה? הם התמוטטו. והיסודות האלה, אלו הם היסודות שלנו, הרגשיים והמנטליים שלנו, שככל שאנחנו בונים אותם, אנחנו יכולים לעבור את הסופות באמת הכי קשות. וזה הקטע של חוסן נפשי באמת, שהוא לא מגיע ביום, זה לא משהו עכשיו אני יודע. ואחד הדברים שהכי מפתחים את החוסן הנפשי, זה ריבוי התנסויות.
אוקיי? אז אם אנחנו רגע צריכים לסכם את זה, ככל שאתם תקבלו יותר מכות, החוסן הנפשי שלכם יהיה גדול יותר. זה לא הדבר היחיד שמפתח חוסן נפשי, אבל זה אחד הדברים העיקריים. אתם יודעים, לפני כמה שנים, אני עשיתי בדיקת צפיפות עצם. לא יודע אם אתם מכירים מה זה, זה למאזינים היותר מבוגרים שלנו, מכירים את זה, ואולי חלקכם מכירים. לפי אתר כללית, זאת בדיקה שממליצים לעשות אותה לראשונה לנשים בגיל 60, ולגברים בגיל 70. בקיצור, יש לי עוד דרך עד 70, אז למה עשיתי אותה עכשיו? צליאק, אני רגיש לגלוטן, כל המחלה הזאת צליאק, הגוף לא יכול לעכל את החלבון הזה שנקרא גלוטן, והמחלה הזאת, במיוחד אם לא שומרים על המניעה הזאת מגלוטן, היא מייצרת מצב שהאוכל לא נספג טוב בגוף. ולכן כל כמה שנים, אנשים כמוני, צליאקים, צריכים לעשות בדיקה כזאת. אז אתם יודעים, אני ממושמע, אני גם נמנע וגם בריא, ואני עושה את הבדיקה שאמרו לי, כי אמרו לי. אז מה הם מצאו? הם מצאו שהגיל עצמות שלי, הרבה יותר צעיר מהגיל שלי, 37 היום. כמה יותר צעיר? משהו כמו 15 שנים אחורה. זה כאילו הגיל של העצמות שלי. הם לא אמרו לי לא, זה פחות משנה להם, אבל זה ברור לי למה. ברור לי איך העצם שלי יותר צעירה, והרבה יותר צפופה. והסיבה היא ברייקדנס. זאת אומרת, האימונים שאני עושה, כבר כמעט 20 שנה, הרגילו את הגוף שלי ללחץ מסוים על העצמות, שמייצר צפיפות גבוהה יותר בעצם. במילים אחרות, אני מפעיל על העצם יותר לחץ, ואז היא נהיית דחוסה יותר. דחוסה יותר זה אומר שיש בה יותר חומר, אוקיי? תחשבו על עץ, אוקיי? על ענף, שיש בפנים אוויר, מכל מיני סיבות, יש עצים חזקים יותר ועצים חזקים פחות. מה יקרה כשאתם תנסו לשבור אותו? יהיה לכם הרבה יותר קשה לשבור אותו. אבל מה יקרה אם הענף הזה יהיה הרבה חומר בפנים, אוקיי? הוא גם יהיה יותר כבד כנראה, ויהיה לכם הרבה יותר קשה לשבור אותו. כי יש בו יותר חומר. זאת אומרת שהעצם שלי חזקה יותר והיא חסונה יותר. וחוסן נפשי עובד בדיוק באותה צורה. כל התנסות מייצרת לנו עוד לחץ חיובי על השריר המנטלי שאנחנו מתרגלים. הוא גורם לו להיות יותר דחוס, יותר עמיד, יותר חזק. אז כדי להפוך כישלונות לחוסן נפשי, שימו לב שאתם עושים את הדברים הבאים. דבר ראשון, אחד, לא בורחים מהתנסויות, אלא רצים אליהם. דבר שני, לאחר התנסות, אנחנו משקפים לעצמנו, ממש בדיבור הפנימי שלנו, אתם יכולים גם לכתוב את זה לעצמכם, במה זה חיזק אותי. תכתבו לעצמכם, במה זה חיזק אותי. אני נגיד אחת לכמה זמן, אחת לרבעון, אני עושה סיכום רבעון, וזה לא רק סיכום עסקי, זה גם סיכום רגשי ומנטלי, ואני עובר על האתגרים שהיו לי ברבעון הזה. אני עושה את זה, נתרגלתי לעשות את זה, וזה כאילו, אתם יודעים, יש כאלה שעושים את זה ככה. יש כאלה שמסכמים את זה לעצמם בימי הולדת. יש כאלה שמנהלים איזשהו יומן. יש כאלה, אתם יודעים מה? שפשוט משתפים את החברים שלהם בצורה מודעת. זה וזה קרה, אבל אתה יודע, את יודעת, אני מרגיש שזה חיזק אותי, כי אני למדתי ככה. ועכשיו אני יותר, הסיבולת שלי התגברה, זאת אומרת שאם יקרה משהו כזה, זה כבר לא ישפיע עליי ככה. וזה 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 וזה. תשקפו לעצמכם בדיבור הפנימי, ואם אתם יכולים גם החוצה, במה זה חיזק אתכם. הדבר השלישי, זה לשתף אחרים בהתנסות, ובמה שלמדתם ממנה. זאת אומרת, קודם היה לנו בדיבור הפנימי, אוקיי? באמת שכבר גלשתי ישר ל3, לשתף אחרים בהתנסות הזו. וכשאתם עושים את זה, זה גם דורש מכם למצוא את המילים למישהו אחר. זאת אומרת, זה מחזק את הפרשנות שלכם להתנסות הזאת, ואת הידיעה שלמרות שהיה כאב, יצרה עוד אלמנט של חוסן, של חוזק פנימי. מה שכל כך מאתגר בדבר הזה שנקרא התאוששות, זה המושג הזה רווי בהמון פרשנויות ודעות של אנשים. אז באמת חשוב שאנחנו כאן עושים קצת סדר, כי אתם יודעים, יש פעמים שאנחנו כן צריכים לקחת את הזמן ולתת מקום לרגשות הכי כואבים שלנו. זאת אומרת, התאוששות זה לא אומר, אוקיי, יאללה, תקדם. זה כן האיזון הזה.
עכשיו זה חשוב כי רוב החיים שלנו, אנחנו לא נמצאים בזירת אגרוף. אתם יודעים, בזירה אין זמן, אין מקום לחשוב על וואי זה כאב. אז מה עושים? מתמקדים במטרה, לנצח, ואם צריך, מדחיקים את כל מה שלא מועיל. אבל התאוששות רגשית ומנטלית אמיתית, היא כזו שמשתדלת להתמודד עם כמה שאפשר, ולהדחיק כמה שפחות. עכשיו, לפעמים להדחיק זה בסדר. זה בסדר אגב, כי זה מנגנון מאוד חשוב של המוח שלנו. יש זמנים שבהם לא כדאי שנתמודד עם כל הרגשות והמחשבות שלנו. וזה בסדר לחבות אותן. אז הצעד הראשון הוא באמת להיות מודעים לזה. להיות מודעים למה אנחנו עושים עכשיו ולמה אנחנו עושים את זה. ואז יש לנו את הבחירה. האם לא להתמודד עם זה עכשיו, או אחר כך, או לא להתמודד עם זה, אבל זה מגיע מהמקום של בחירה. ועכשיו, יש לכם גם תובנות וכלים חדשים לגבי איך להתמודד עם הדברים האלה, עם הכאב, עם הסבל, עם הכישלון, בצורה טובה יותר, לא צורה כזו שמטטט את זה מתחת לשולחן, אלא באמת מפרשת את המצב, את הכישלון, את הסבל, בצורה שהיא מקדמת, בצורה שהיא אפילו, וואו, איזה כיף שזה קרה. וזו מבחינתי התאוששות אמיתית. כי לחזור למשחק פצועי מדי, בגישת fake it till you make it, אתם יודעים, זה לפעמים מביא אתכם לפציעה גדולה יותר. אז תנו מקום לרגשות, תנו מקום גם לשאלות שלה, אני לא מבין איך זה קרה דווקא לי, אם צריך. ואחרי שנתתם להם מקום, תדעו שיש לכם, ואני אומר לכם, יש לכם את היכולת לקום מזה חזרה. אולי תקום עם קצת שריטות ומכות יבשות, אבל לקום כשאתם מרגישים שאתם יכולים להתמודד עם זה ולחזור חזרה למשחק. ואם אתם לא בטוחים איך, אז קודם כל אתם תמיד מוזמנים להתייעץ איתי, ותשמעו, כיסינו כל כך הרבה בפרק הזה, וגם בפרקים האחרונים, ואין סיבה שאתם לא תוכלו לקחת את היכולות שלכם כבר היום, ועם עוד כמה תובנות וכלים, ובאמת לפתח סיבולת וחוסן נפשי ויכולת טובה, להתאושש, יכולת התאוששות טובה. אם זה עבד לאחד האנשים הכי עשירים בעולם, סיכוי טוב שזה יעבוד גם לכם. אז חברים, באמת, איזה כיף שהצטרפתם אליי גם בפרק הזה. אם בא לכם לעזור גם לאחרים, להפוך את הכאב שלהם לחוזק גדול, שיאפשר להם להתאושש, לקפוץ חזרה למשחק, to bounce back, לא לפרוש, לא לוותר, אלא לעשות את זה בצורה הנכונה. אם בא לכם, אתם מוזמנים ממש לשתף את הפרק הזה עם אנשים שאתם אוהבים, אני מאוד אשמח. כיף לי כל פעם לגלות מחדש דרך הפלטפורמות השונות אתכם, אנשים שחשוב להם לגדול, חשוב להם להתפתח ולשדרג את עצמם והיכולות שלהם אפילו עוד יותר. אז תודה רבה שהזנתם חברים, הפרק הבא כבר על האש, פרק לא שגרתי, פרק מגניב במיוחד, נתראה.